לי בכלל, אבל את יוצאת מן הכלל. נראה לי שזה הגורל, עכשיו אני מרגיש מבולבל. אני אחד שלא אכפת לו מכלום, הגעת ופתאום התהפכתי בבום. עשיתי שנה כיוון, את אחת למיליון, אוהב אותך המון. תגידי מה שתגידי, את כשאת כל כך קרובה אליי, אני אתן לך את הכל. 1, 2, 3, את שיגעת אותי. 4, 5, 6, יש לך טיים מפחיד. 1, 2, 3, יש לך מרכזים. 6, 6, 6, 7 והם לא אני. 1, 2, 3, את שיגעת אותי. 4, 5, 6, יש לך טיים מפחיד. יו, אני מרגיש תשפיץ, יאללה נו די.ג'יי תרגיס. אבל תן לי אוץ, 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 אוץ. תן לי פיצוצים ובום, בום, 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 בום. אבל תן לי אוץ. אז ירדנו לאילת עד הסופש, אם מישהו מחפש תמסור לו דש. באנו לעבוד בבטן גב, ולא חוזר הביתה עד שאני חדש. אז תדע, אני כבר לא בוכה, רק לך, בלדבר שטויות אתה מלך. נמאס לי מהאונן אוף, רק לך, תגידי איך תמיד איתך אתה מסתבך. יותר. נראה לי מי שעל המוזיקה משחק בסוני, יקבל כיסא לראש, חצרוני. המצב של השירים פה קטטוני, תעשה לי אווירה של טרפטוני. אתה רואה את זאתי פה עם המרטיני? מתה שתשים לה איזה משהו לטיני.